היי, מה נשמע? עברתי על הצעת חוק שלכם, יש לי כמה הצעות לתיקונים. אני חושבת שגם ההפרו אותה המידתית יותר, וגם כמה תוספות לייעל את מנגנוני האכיפה. נתחיל איתך, הילי, מהייעוץ המשפטי של הוועדה, שתסבירי לנו בדיוק את מה בהצעת החוק ומה בתיקון שאנחנו צריכים להכריע עליו היום. טוב, אז בוקר טוב. קודם כל, כמו שיושבת הראש אמרה, המטרה היא באמת לאפשר גם למבודדים להצביע בבחירות לרשויות המקומיות. בעוד שבועיים יש לנו בחירות בתל מונד, ולכן אנחנו עוסקים בהצעת חוק זו.